טוב, כן, דרור. כמה מילות פתיחה. קודם כל, מי אני? שמי ליאור יונתן חיימוב, אני בן 64, אני איש משפחה, יש לי בת זוג, יש לי 4 ילדים, 4 נכדים. אני עוסק הרבה מאוד בספורט. אתם רואים אותי פה מטפס באחד מערי הדולומיטים לפני 3 שנים. זה טיפוס מאוד קשה ומשמעותי, והחיוך שאתם רואים זה חיוך אמיתי. אני ממש נהנה שם. ברקע שלי הייתי 22 שנה בחיל אוויר, הספקתי להיות בתפקידי הדרכה ופיקוד, רכשתי 2 תארים, גם בהנדסה וגם במנהל עסקים. אחרי שהשתחררתי מהצבא הייתי במערכת החינוך, עשיתי הסבה להוראה ולאחר מכן הייתי גם מנהל בית ספר, וב-18 שנה האחרונות הייתי בתעשייה הביטחונית, עסקתי בפיתוח של פרויקטים וניהלתי יחידות עסקיות. ברקע גם עברתי קורס דירקטורים, יש לי ידע עסקי רב. בשנתיים וחצי האחרונות אני עוסק באימון ומתמחה באימון של עסקים. בהרצאה הזאת או בוובינר הזה אני אספר לכם על התהליך שאני עושה עם עסקים, אם זה באופן פרטי, באחד על אחד, שאני מגיע לעסקים, או שאני נפגש עם בעלי עסקים ומנכ"לים, או במסגרת קבוצתית. אפשר את התהליך הזה לעבור גם כיחידים, וגם בקבוצות, קבוצות קטנות כמובן, שמאפשרות לכל אחד ואחד מבני הקבוצה, מאנשי הקבוצה, לעשות תהליך אמיתי. בעצם איזה תהליך אנחנו עוברים ומה זה אימון עסקי ומה זה אימון בכלל. זאת מיכל, אתם רואים את מיכל על הקורסה שלה, נחה וחושבת, היא מורה ליוגה, היא אימא ל2 מתבגרים, והיא פתחה סטודיו לפני 2 אחרי שהייתה הרבה שנים שכירה. היא מצליחה היום להביא לסטודיו שלה 3 קבוצות ל6 שיעורים בשבוע, חלקם בבקרים וחלקם בערבים. היא נמצאת די באזור הנוחות שלה, יש לה שגרה, ויש לה 2 בעיות עיקריות שמטרידות אותה. אחד, זה איך היא מגדילה את המחזור שלה בעסק, היא לא מרוצה מכמות הכסף שנכנס לה בתוך העסק, ודבר שני שהיא מתמודדת איתו, זה באיזון בין הבית למשפחה, היא לא בטוחה שהיא אימא מספיק טובה, והייתה רוצה לעשות שינוי בתחום הזה. אבני לעומתה, הוא שותף בסטארט-אפ, הוא נמצא בעיצומו של תהליך גיוס, התחושה שלו היא באופן קבוע שהוא נמצא בחוסר של זמן ובחוסר של כוח אדם. זה כבר זמן שהוא מרגיש לא טוב עם הגוף שלו, הוא מרגיש חולשה, הוא מרגיש כאבי בטן, הוא מרגיש כאבי ראש, עייפות שפוגשת אותו מוקדם מדי במשך היום, הוא לא מצליח למצוא את הזמן כדי לקחת החלטה על תוכנית עבודה מסודרת. אבני ומיכל, יש לו גם עוד קטע שהוא עוד לא סגר את הפינה של הטיול אחרי צבא, לא הספיק לעשות גם אותו. אבני ומיכל שניהם תקועים בשגרה הנוחה לכאורה, הם מרגישים צורך לזוז בחיים, אבל הם נמנעים מפעולה. הם ללא ספק לא בתהליך של התפתחות אישית. ומה זה בעצם התפתחות אישית? כשאנחנו מדברים על תהליך של התפתחות אישית, ההגדרה שלי להתפתחות אישית, זה היכולת שלי לחיות לאורך זמן, חיים איכותיים על פי בחירתי, ובאופן שבו אני מנהל את חיי. שימו לב, אני מנהל את חיי ולא אנשים אחרים. התוצאות בחיי מבוקרות על ידי ומשתנות על פי הצורך. ככל שאנחנו עוברים בחיים שלנו ובעסק שלנו,
עוברים זמן ועוברים תהליכים, אנחנו רוצים תוצאות שונות, אנחנו בדרך כלל רוצים להתקדם, וחשוב מאוד להיות בבקרה על התוצאות האלה, ולעשות תהליך שהוא סדור ועל פי בחירתנו. נקודת המוצא שלי, נקרא לזה בתפיסת העולם שלי, שכל בן אדם, או עסק, או משפחה, יש לפחות חלום אחד, שהוא לא ממומש, ואין לו תוכנית עבודה. המצב הזה הוא מצב סטטי, הוא מצב של שגרה, זה מצב שאנחנו במרכאות תקועים בו, אבל אנחנו מתחזקים איזשהו סיפור. את הסיפור הזה אנחנו מספרים גם לעצמנו וגם לסביבה שלנו. למה בעצם אנחנו נתקעים במצב הזה? ואני רוצה לסמן 3 טעויות שמונעות בעצם האנשים לעשות את השינוי. טעות אחת זה עבודה בלי יעד ברור ומדיד. ברור שכל אחד מאיתנו מאחל לעצמו שיהיה לו כמה שיותר שפע, ושהוא יהיה בריא, ושהוא יהיה עשיר, ושיהיה לו טוב. אבל להיות בריא ועשיר, בלי שיש לנו איזשהו יעד ברור ומדיד, לא מאפשר לנו לייצר תוכנית עבודה. אוקיי? זה בעצם כמו לנסוע בלי ווייז, בלי כתובת, אנחנו נגיע אולי לאיזשהו מקום שאין לנו שליטה עליו, אבל לא בטוח שזה היעד שאנחנו רוצים להגיע אליו. הטעות השנייה זה שאנשים עושים את השינוי לבד. אני אסביר בהמשך שכל אחד מאיתנו יש לו את התוצאות שלו בחיים, שהוא הגיע לפי הידע שלו ולפי הגישה שלו. אם אנחנו עושים את השינוי לבד ואין אף אחד מהצד השני שמשקף לנו ומראה לנו איפה אנחנו נמצאים, בדרך כלל לא מתאפשר לנו לפרוץ דרך. ברגע שאתם עושים את השינוי לבד, זה לא בגלל שאתם לא מסוגלים, אלא שקשה מאוד לעשות את הקפיצה התודעתית הזאת לבד. כדי לעשות שינוי, כדי לעשות תוכנית, דרושה מסגרת, דרושה תוכנית ודרוש תהליך שהוא תהליך סדור. טעות שלישית זה עניין התזמון. אנחנו הרבה פעמים מחכים לרגע הנכון, ואנחנו מספרים לעצמנו, חלק מהסיפור זה אנחנו נתחיל אחרי החגים, או שיתגמר הפרויקט, או הכי נפוץ זה שיהיה לי זמן. אבל הזמן הזה הוא לא מגיע. הזמן הזה לא מגיע כי אנחנו לא נועצים אותו, אנחנו לא מתכננים אותו. ובעצם, כדי שיקרה שינוי אמיתי, אנחנו צריכים ליצור את הרגע. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו שרוצה באמת לעשות את השינוי הזה, צריך לקחת החלטה עכשיו, או מחר בבוקר, או בשבוע הבא, ביום שלישי, בשעה 12, אני עושה איזשהו צעד שמתחיל את השינוי שלי לקראת ההמשך. אני מציע לכם רגע להוציא בטלפון או בפתק או איזשהו כלי כתיבה אם אתם יכולים, תפתחו לכם איזשהו פתק חדש ותרשמו בו, באמת, קחו כמה שניות, תחשבו כל אחד לעצמו איזשהו יעד מדיד, שבא לכם להגיע אליו ב3 חודשים הקרובים. יעד מדיד זה אומר סכום של כסף להרוויח בעסק שלי, משקל שאני רוצה להגיע אליו, ספציפי, איזשהו חיבור במערכת יחסים שאני רוצה לעשות עם מישהו מהקרובים אליי. משהו שבאמת באמת יושב עליכם וחשוב לכם להגיע אליו ב3 חודשים הקרובים, תרשמו אותו, אנחנו בהמשך ננסה לייצר איזשהו מהלך לקראת היעד הזה, תקפידו שליעד הזה יהיה לו פעולה, כמות וזמן. זאת אומרת, פעולה זה אומר מה אני רוצה למשל להרוויח, זה פעולה, כמות זה כמה כסף, וזמן זה עד מתי. חודש קדימה, חודשיים קדימה, חצי שנה קדימה, משהו שאתם רוצים לעשות אותו בתקופה הקרובה,
כדי לייצר לעצמכם איזושהי פריצת דרך שלא עשיתם עד עכשיו. תרשמו את זה, אנחנו נגיע ליעד הזה יותר מאוחר, ונראה מה אנחנו יכולים לעשות איתו. כשאנחנו תקועים עם החלום שלנו, שנמצא במגירה בלי תוכנית עבודה, השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו ולא נותנים לנו תשובה, ולא נותנים לעצמנו תשובה, זה איך אנחנו עושים את זה, את התוכנית הזאת, באיזה תנאי, כאילו מה צריך לקרות. בדרך כלל אנחנו עושים שם תנאים שהם בלתי אפשריים. אנחנו עושים שם תנאים בלתי אפשריים כדי שנאפשר לעצמנו אליבי לא לצאת לפעולה. אנחנו לא נקבע באופן מפורש מתי אנחנו עושים את זה, אנחנו לא נקבע באופן מפורש איך אנחנו עושים את זה, ואנחנו לא נקבע באופן מפורש באיזה תנאי אנחנו עושים את זה. אנחנו נתחזק את הסיפור הזה, ונשאר באזור הנוחות, בתוך השגרה הנוחה במרכאות. כשאנחנו מסתכלים על איכות החיים שלנו, ממה היא מורכבת, היא בעצם מורכבת מהתוצאות שלנו, שהגענו להם בתוך החיים. כל אחד מאיתנו יש לו את הרכוש שהוא צבר עד עכשיו, יש לו איזושהי קריירה שהוא עשה עד היום, אנחנו מתחזקים מערכות יחסים, זוגיות, אנחנו מתחזקים משפחה, בריאות, כל אחד יש לו את הרמת בריאות שלו, ואת כל התוצאות האלה שהשגנו בחיים שלנו עד היום, עשינו אותם, הגענו אליהם מהפעולות שעשינו עד היום. כל אחד מאיתנו, מהרגע שעמד על דעתו, לקח החלטות ועשה פעולות, אם זה לימודים, אם זה החלטות בנושא קריירה, אם זה בנושא זוגיות וחתונה ומשפחה וילדים וכו'. את כל התוצאות שעשינו עד היום, השגנו באמצעות פעולות מסוימות שנקטנו בהן. הפעולות האלה, ספציפיות שעשינו אותן, כולן נבעו מהגישה שלנו. לכל אחד מאיתנו יש גישה משלו, שממנה הוא מוציא את ההחלטות שלו, שגורמות לפעולות שלו וגורמות לתוצאות שלו. שבא אליי בעל עסק, או זוג, או מתאמן אישי, ואומר לי, ליאור, תקשיב, אני לא מרוצה מהתוצאות בחיים שלי, אני מסביר לו שכדי לשנות את התוצאות, צריך לעשות פעולות שונות. ואת הפעולות האלה אנחנו נשנה באמצעות הגישה. הפעולות שלנו מורכבות, ותכף נסביר את זה קצת יותר לעומק, הן מורכבות מדפוסי פעולה והרגלים שיש לנו, שחלקם משרתים אותנו וחלקם לא משרתים אותנו. בעצם ממה מורכבת הגישה שלנו? מצד אחד יש את התרבות שגדלנו בה, ואת ניסיון החיים שרכשנו עד עכשיו, כל אחד מהחוויות שלו, ומהצד השני, ותכף אני אסביר למה עשיתי את ההפרדה הזאת, לכל אחד מאיתנו יש את האמונות השליליות שלו, יש לנו ידע, יש דברים שאנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו לא יודעים. אנחנו הרבה פעמים, בעקבות הידע שלנו, אנחנו מסגלים לעצמנו, משמרים לעצמנו צדקנות. צדקנות זה סוג של אמונות ומשפטים שאנחנו אומרים לעצמנו ולסביבה, ואנחנו בתת מודע שלנו יודעים שהם לא באמת משרתים אותנו. אני בהמשך אתן לכם כמה דוגמאות. יש מקומות שאנחנו יותר פרשנים מאשר שחקנים. אם החיים שלנו זה מגרש כדורגל, ואנחנו יודעים שהשחקנים הם אלה שמשפיעים על התוצאה, הפרשנים הם אלה שיודעים להסביר, והרבה פעמים בתוך החיים שלנו אנחנו נוקטים בעמדה של פרשנות במקום להיות על המגרש, ויש לנו גם את השאיפה למושלמות שקצת תוקעת אותנו, כי אם אנחנו דבקים במושלמות, אז הרבה פעמים אנחנו נמנעים מעשייה. כל המרכיבים האלה של הגישה שלנו, מביאים אותנו בעצם להרגלים ודפוסי התנהגות.
חלקם משרתים אותנו, כמו שאמרתי, וחלקם לא משרתים אותנו. בתהליך האימון אנחנו לומדים לזהות את ההרגלים שמשרתים אותנו ואת אלה שלא משרתים אותנו, וב-99% מהמקרים אנחנו לומדים לסגל לעצמנו הרגלים ודפוסי התנהגות חדשים. אנשים לומדים לנהל את עצמם, לנהל את הזמן שלהם, לנהל את האנרגיה שלהם, כאשר אנחנו בתהליך האימון מבדילים בין ניסיון החיים והתרבות, שזה בעצם מרכיבים שאנחנו לא יכולים לשנות אותם. ניסיון החיים שלנו הוא קבוע, הוא קרה בעבר, אין לנו שום אפשרות להשפיע עליו, וכמובן התרבות שגדלנו בה, זה נתון. מה שאנחנו כן יכולים להשפיע, זה על המרכיבים של האמונות, הידע, הצדקנות, הפרשנות וכו'. על המרכיבים האלה שמסומנים כאן בירוק, אנחנו יכולים להשפיע, ואנחנו יכולים להתאמן עליהם. בואו נראה רגע איך נוצרו לנו האמונות השליליות. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל שהיינו, כל אחד מאיתנו, שהיינו ילדים, שיא הקריירה שלנו היה בגיל שנה. בגיל שנה פחות או יותר, פלוס מינוס חודש, חודשיים, כל אחד מאיתנו התחיל ללכת, נעמד על הרגליים שלו, וזכה לתשואות, זכה לתשואות מכל הסביבה הקרובה שלו. מההורים, מהמשפחה, מהחברים, אף אחד לא עצר אותנו ואמר לנו שזה בסדר לזחול, ואף אחד לא גרם לנו להסתפק בפחות. אנחנו והסביבה שלנו, הלכנו על המקסימום, שזה לעמוד על הרגליים וללכת. מאז מצבנו הלך והחמיר בחוויה שלנו, כי מאז השיא הזה של לעמוד על הרגליים וללכת, הסביבה שלנו הפכה להיות ביקורתית, הסביבה שלנו הפכה להיות משווה אותנו לילדים אחרים, בדרך כלל הראו לנו מי יותר טוב מאיתנו ומי עושה את הדברים בצורה הרבה יותר טובה ויעילה. זכינו להרבה מאוד ביקורת, וחלק מהיחס והאהבה שקיבלנו היה מותנה. אנחנו זוכרים את המשפטים של אם תסדר את החדר, ואם תסיים לאכול, ואם תעשה שיעורים, מה תקבל מה יקרה לך? סליחה שנייה. ולאט לאט הבנו שכדי לזכות באהבה ובהערכה של הסביבה, אנחנו צריכים לסגל לעצמנו דפוסי התנהגות מסוימים, שנטבעו בנו עוד שהיינו ילדים. לדוגמה, חלק מאיתנו כילדים הפכו להיות ליצנים. באמצעות דפוסי ההתנהגות הזאת זכינו בהרבה רווחים. זכינו באהבת הקהל, זכינו בתשואות, זכינו בביקורת טובה. חלק מאיתנו הפכו להיות מרצים בתור ילדים. ובתקופה הזאת של הילדות נטמעו בנו הרבה מאוד אמונות שליליות, שחלק מהם גם הלכו איתנו גם לחיים הבוגרים, ונטמעו בתת מודע שלנו. יש אנשים, בוא נגיד רובנו, שהאמונות השליליות האלה ודפוסי ההתנהגות האלה מלווים אותנו עד היום. מה המחיר של האמונות השליליות האלה? האמונות השליליות האלה פוגשות אותנו בכל פעם שאנחנו רוצים לעשות שינוי בתוצאות בחיים שלנו. כאשר אנחנו רוצים להשיג תוצאות, אבל נתקלים במחשבה הזאת שאני לא מספיק טוב, אני לא משיג את התוצאות הרצויות, ואז אני שוב חוזר למעגל הזה של השאיפה לתוצאות, ואני לא מספיק טוב, אני מייצר לעצמי הרבה מאוד תסכול, שבדרך כלל לאורך זמן עוצר אותי מלהעז, ועוצר אותי מלעשות דברים
או לשאוף למקומות שהם נחשבים בעיניי לחלום ולפריצת דרך. אנשים שלאורך זמן נמצאים תקועים באמונות השליליות שלהם, מייצרים לעצמם במקרים השכיחים והנפוצים, מייצרים לעצמם מצבי רוח, סטרס, מצב שמשפיע בעיקר על ההלך וההתנהלות בחיי היום יום. במקרים קיצוניים יותר, אנשים הופכים להיות בודדים, ולא מצליחים להביא לחיים שלהם לא שמחת חיים, לא הישגים ולא תוצאות, ובמקרים קיצוניים זה אפילו יכול להוביל למחלות. אני בטוח שכל אחד מכם מכיר בסביבה שלו אנשים שלא הגיעו למימוש, והם בעצם חיים את החיים שלהם בשגרה שלא מאפשרת להם להתפתח, ובעצם חיים כדי למות עוד יום בחיים שלהם. אבל זה באמת באמת מצבים קיצוניים. הדבר, מעבר לאמונות השליליות, מה שעוד משפיע על הגישה שלנו, זה עולם הידע שלנו. לכל אחד מאיתנו, עולם הידע שלו מורכב מדברים שאנחנו יודעים, ודברים שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים. למשל, כל אחד מאיתנו, למשל, יודע עברית. אנחנו יודעים שאנחנו יודעים לנהוג, שאנחנו יודעים לבשל, או שאנחנו לא יודעים. במידה ותמונת הניצחון שלי, או השאיפה שלי בחיים, נעוצה באיזשהו חוסר של ידע שאני מודע לו, אני הולך ורוכש אותו. למשל, חייל משוחרר שרוצה להיות רופא, יודע שבשביל להיות רופא הוא צריך ללכת ולרכוש השכלה. אז הוא הולך, נרשם לאוניברסיטה, לומד את המקצוע, הופך להיות רופא ומשיג את השאיפה הזאת. איפה הפער שלנו בעצם? פער הידע שלנו הוא נמצא במקומות שבהם אני לא יודע שאני לא יודע. אם אני נמצא באיזשהו עסק ויש לי חלום להגיע למצב מסוים, לתוצאה מסוימת בעסק שלי, למשל מחזור מסוים של כסף, או כמות מסוימת של לקוחות, או פריסה מסוימת של סניפים וכו'. ופריצת הדרך שלי נמצאת במקום שאני לא מכיר, ואין לי מושג עליו, ברור שאני לא אצליח למצוא את פריצת הדרך שלי. זאת אומרת, שאם פריצת הדרך שלי הייתה בעולם הידע שלי, במקום שאני או יודע או לא יודע, הייתי רוכש אותו, הייתי עושה אותו והייתי מגיע. אבל פריצת הדרך שלי בדרך כלל נמצאת בתחום הידע שהוא נסתר ממני. ולכן בתהליך האימון, אחד הדברים שאנחנו מתרגלים אותו זה לזהות את המקומות שבהם חסר לנו ידע, את המקומות שבהם אנחנו צריכים לחקור וללמוד, ולייצר לעצמנו ידע ולייצר לעצמנו את פריצת הדרך. מה שעוד קשור לעולם הידע שלנו נקרא עיקרון הפתיחות. עיקרון הפתיחות מדבר בעצם על מצב שבו אני פתוח לשמוע דברים שאני לא רגיל, שאני לא, או בוא נגיד שהגבלתי את עצמי מלשמוע עד היום. יש הרבה מאוד משפטים שאני שומע בחדר האימון, שבקצה שלהם יש סימן קריאה. למשל, בעלי עסקים אומרים לי, בתקופת הקיץ העסק שלי חלש. בסוף המשפט הזה הם שמים סימן קריאה. ברור שבעל עסק שחושב שבתקופת הקיץ העסק שלו חלש, אין שום סיכוי שהוא אפילו יתאמץ למצוא דרך להגדיל את המחזור שלו בתקופת הקיץ. או בעלי עסקים שאומרים לי, אני לא טוב בשיווק.
בעל עסק שאומר שהוא לא טוב בשיווק, ושם סימן קריאה בסוף המשפט הזה, לא מאפשר לעצמו להתפתח בתחום השיווק ולפתח את העסק שלו. ואם הוא לא משכיל לקנות במרכאות את היכולת הזאת ממישהו אחר, הוא תקוע בלי שיווק, והוא נמצא בסטטוס קוו הזה לאורך זמן. מקרה קיצוני אחר, מתאמן שהיה אצלי בקליניקה ורצה לעבוד על זוגיות, באחד המפגשים הראשונים, זרק לי את המשפט של שתדע לך שאני לא טוב עם נשים. ברגע שבן אדם אומר שהוא לא טוב עם נשים ושם סימן קריאה, ברור שהיכולת שלו להגיע למצב שבו הוא מייצר קשר או מפתח איזושהי תקשורת לכיוון זוגיות עם אישה, הוא נמוך מאוד. הפתרון שאני מלמד בחדר האימון זה לזהות את המשפטים האלה עם סימני הקריאה ולהחליף אותם בסימן שאלה. אם נשים סימן שאלה על המשפט בעסק שלי, העסק שלי חלש בקיץ, אם נשים עליו סימן שאלה, זה יאפשר לנו לחקור רגע עוד אפשרויות להכניס כסף לעסק שלי בתקופת הקיץ. כי ברגע שיש לי סימן קריאה אני חסום, ברגע שיש לי סימן שאלה אני פתוח לעוד אפשרויות. כנ"ל עם המשפט אני לא טוב בשיווק, האם אני באמת לא טוב בשיווק, האם אני מסוגל לייצר לעצמי בעסק יכולות שיווק אחרות ממה שיש לי או אין לי עכשיו. לגבי הבחור ששם לעצמו סימן קריאה לגבי היכולת שלו לתקשר עם נשים, ברגע שישים סימן שאלה, יבדוק עם עצמו אם אי פעם הוא תקשר עם אישה, האם יש לו יכולת להעביר מסרים לאישה, ועכשיו בואו נראה איזה מסרים אנחנו צריכים להעביר כדי לייצר לעצמנו דרך לזוגיות. מקרה קיצוני של הסימן קריאה זה הצדקנות. צדקנות זה גישה שאנחנו נוקטים בה, בעיקר כלפי חוץ, אבל גם כלפי פנים, בינינו לבין עצמנו, ובה אנחנו יודעים בצורה חד משמעית שהיא לא משרתת אותנו. למשל, אנשים שרוצים לעבוד על המצב הבריאותי שלהם, למשל ירידה במשקל או שיפור של מדדים של בדיקות הדם שלהם, ומשתמשים במשפט שספורט מסוכן לבריאות, מבינים לחלוטין שזה משפט שלא משרת אותם. או דוגמה אחרת, שאני פוגש אצל בעלי עסקים, שטוענים שעובדים יעילים צריכים לעבוד מתוך פחד, והם נוקטים בגישה של ביקורת, של תוכחה, של רדיפה במרכאות אחרי העובדים שלהם, כדי לוודא את היעילות שלהם. ברור להם לחלוטין שהגישה הזאת היא לא משרתת אותם. אם הם רוצים עובדים שיהיו באמת באמת יעילים, ובאמת יקדמו את העסק שלהם. צדקנות זה גם תכונה שאנחנו פוגשים בחדר האימון, אנחנו מזהים אותה, ואנחנו מטפלים בה, כדי באמת לפתוח לעצמנו עוד אפשרויות, להגיע למקומות שלא היינו בהם עד עכשיו, ולעשות פעולות חדשות. העיקרון הבא, שאני בדרך כלל מקשר אותו למשחק הכדורגל, הוא נקרא עיקרון המעורבות. כולנו מכירים את משחק הכדורגל, שבו שתי קבוצות עולות למגרש, וכל אחד מהשחקנים שם פעיל, לוקח החלטות, לוקח סיכונים, ומשחק על המגרש כדי להגיע לניצחון. מול השחקן שמשחק על המגרש, משפיע, לוקח סיכונים, יכול לזכות בתהילה, או לזכות במחיר הכישלון, והוא זה ששולט על התוצאה, הוא השחקן שנמצא על המגרש. לעומתו, הפרשן שיושב
שיושב על הטריבונה, נקרא לזה ככה, בתא ממוזג, עם שתייה חמה, הוא בעיקר מדבר, הוא לא בעשייה, הוא לא משפיע על התוצאה, הוא לא לוקח שום סיכון, אין לו מה להרוויח או להפסיד מהתוצאות על המשחק, אין לו שום אחריות, והוא לא בשליטה על התוצאה. ההבדל בין שני הדמויות האלה, בהקשר למשחק הכדורגל, זה שהשחקן נמצא בעשייה, והפרשן לא נמצא בעשייה. בתהליך האימון, גם את האימון העסקי וגם האימון האישי, אנחנו מזהים בתוך החיים שלנו, בתוך העסק שלנו, איפה אנחנו פרשנים, איפה אנחנו נמצאים בעיקר בהסברים, במתן הסברים, בסיפורי סיפורים, ולא בעשייה, ואיפה אנחנו באמת עולים על המגרש ועושים שינוי. רבותיי, מי מכם שרוצה באמת לעשות שינוי בעסק שלו בשנת 2026, חייב להבין שהוא צריך לעלות על המגרש. ולעלות על המגרש זה להפסיק לדבר, זה להפסיק לספר סיפורים, זה להפסיק להגיד בעתיד, אחרי לא יודע מה יקרה, תיגמר המלחמה או שיגיע המשיח, זה עכשיו לקחת החלטה ולעשות שינוי בתוך העסק שלו, אוקיי? כדי לעשות את השינוי הזה, אנחנו חייבים להיות בעשייה. יש עוד מרכיב בגישה שלנו שעוצר אותנו בעשייה, וזה עיקרון המושלמות מול המצוינות. מה זה מושלמות? המושלם הוא זה שכל עשייה שלו אין בה אף טעות. הוא לעולם לא טועה. כל מה שהוא עושה, הוא עושה בדיוק לפי הספר ובדיוק כמו שצריך. מי מכם שחושב שהוא מושלם, יש לו בעיה. ואני אסביר מה הבעיה שלו. אני רוצה רגע להשוות את המושלם למצוין, ולעמוד על ההבדל ביניהם, שהמושלם לא טועה לעולם, אבל המצוין מרשה לעצמו לטעות. מה הכוונה ואיפה זה משפיע על העשייה שלנו? היות והמושלם אסור לו לטעות, הוא לא יצא למהלך בלי שהוא ידע את התוצאה הסופית שלו, בלי שהוא ידע את הסיכון שהוא לוקח, ושהסיכון הזה הוא מינימלי. ברגע שהסיכון הזה לא נראה לו ואין לו ביטחון בתוצאות העשייה שלו, הוא יימנע מעשייה. המצוין לעומתו, היות והוא מרשה לעצמו לטעות, יש לו מטרה, הוא יודע לקחת סיכונים, הוא יודע לצאת לדרך, והוא יודע ללמוד מכל אחד מהטעויות שלו, הוא מרשה לעצמו לטעות. שימו לב להבדל המהותי הזה בין עשייה, בין הימנעות מעשייה לבין עשייה. ואני בטוח שכל אחד מכם יכול לזהות בהתנהלות שלו, גם בחיים וגם בעסק, איפה הוא מושלם ואיפה הוא מצוין. אינטגריטי. כולכם מכירים, או רובכם מכירים את מושג האינטגריטי, שאנחנו מדברים על אנשים אחרים. אינטגריטי היא היושרה, בדרך כלל אנחנו מדברים על אינטגריטי מקצועי, של בעלי מקצוע, שמצד אחד יודעים את העבודה שלהם, נאמנים מאוד לאמת שלהם, ונאמנים מאוד ללקוחות שלהם. יש גם אינטגריטי ביני לבין עצמי, ופה המנגנון הזה זה המנגנון לדעתי כמאמן, שאם אנחנו מבינים את המשמעות שלו, יהיה לנו קל מאוד לצאת לדרך ולפרוץ להישגים ולהצלחות
להגיע לאן שאנחנו רוצים. אני רוצה לדבר על האינטגריטי ביני לבין עצמי. אני רוצה להגדיר אותו רגע כאן ביני לביניכם. אני טוען שהאינטגריטי או היושרה הפנימית זה הזהות המוחלטת בין מה אני אומר, למה אני מתכוון, ומה אני עושה בפועל. אם אני אומר שאני בשבוע הבא מתחיל דיאטה, ואני לא באמת מתכוון כי אין לי תוכנית אמיתית, לא יקרה שום דבר. אם אני אומר שאני מתחיל דיאטה בשבוע הבא, וגוזר על עצמי גזרות של תזונה ופעילות ספורטיבית, ועושה תוכנית, ומתכוון באמת באמת לעשות את התוכנית הזאת, ומגיע היום ראשון, ואני פוגש את הפיתוי הראשון, אם זה איזשהו בורקס, או איזשהו, לא יודע, מאכל אחר לא בזמן, ואני לא עומד בפיתוי הזה, ואני לא באמת עושה את התוכנית שלי, זה מלכודת שנייה. אם אין זהות בין מה שאני אומר, למה שאני מתכוון, ומה שאני עושה, אני במלכודת האינטגריטי. כל העסקים וכל האנשים שמתכננים להיות בינם לבין עצמם, ולא מתכננים, ולא מצליחים להגיע לתוצאות שהם רוצים, נמצאים באיזשהו מקום במלכודת. או בין האומר לבין המתכוון, או בין המתכוון לבין העושה. אנחנו רגע נתרגל את האינטגריטי שלנו. זוכרים את היעד שהגדרתם בתחילת השיחה? קחו דקה, תרשמו לעצמכם 3 פעולות, יכול להיות שיש יותר, אבל תרשמו 3 פעולות שצריך לעשות כדי להגיע ליעד שהגדרתם. נניח שהגדרתם יעד של הגדלת הכנסות, או יעד של גיוס עובדים, או יעד של גיוס לקוחות, תכתבו לכם 3 פעולות, לא משנה באיזה גודל הם, ובאיזה זמן צריך לעשות אותם, ברור לכם שאלה 3 פעולות שצריך לעשות כדי להגיע ליעד שהגדרתם. קחו כמה שניות, תרשמו אותם. אוקיי, מי שרשם לו 3 פעולות שצריך לעשות, תבחרו אחת מהפעולות שאתם יכולים לעשות בשבוע הקרוב. פעולה אחת שהיא מוגדרת ואתם יכולים לעשות אותה בשבוע הקרוב. עכשיו תגדירו יום ושעה. שימו לב, ברגע שאתם אומרים לעצמכם, אני אעשה את זה, נניח שאתם צריכים לעשות עכשיו טלפון לאיזשהו איש שיווק. זה הפעולה שאתם צריכים לעשות. ברגע שאתם אומרים לעצמכם, אני אעשה את זה בשבוע הבא שיהיה לי זמן, הסיכוי שתעשו את הפעולה הזאת הוא קלוש. ברגע שאתם מגדירים יום ושעה, ביום ראשון, בשעה 8:30 בבוקר, אני הולך לעשות את הטלפון הזה, הסיכוי שהפעולה הזאת תקרה הוא הרבה הרבה יותר גדול, הוא כמעט ודאי.
אלא אם כן באמת באמת לא התכוונתם, או שקורה משהו שהוא לא תלוי בכם, אוקיי? נתתי לכם עכשיו סוג של טעימה של תהליך שאנחנו עושים בחדר האימון, שאנחנו רוצים להפוך את החלום שלנו למציאות, אנחנו לומדים לצאת מאזור הנוחות שלנו, ולעשות פעולות שלא עשינו עד עכשיו. אנחנו פשוט הופכים את החלום שלנו לתוכנית עבודה, ואני רוצה לתת לכם עכשיו סקירה קצרה של איך אנחנו עושים את התהליך הזה. קודם כל אנחנו מזהים את הפער. כל אחד מכם שיתחיל תהליך אימון, דבר ראשון מבצע איתי שיחת אבחון. בשיחת אבחון הזאת אנחנו מזהים בדרך כלל סדר גודל של חצי שעה עד 45 דקות, אנחנו מזהים את הפער של העסק שלי, איפה אני נמצא היום, בהיבטים הפיננסיים, בהיבטי השיווק, בהיבטי הניהול והבקרה, בהיבטי החזון העסקי שלי, איך אני מנהל את הכסף והתזרים, איך אני מנהל את האנשים, איפה אני נמצא היום, לבין איפה אני רוצה להיות בעסק שלי. כשאנחנו מזהים את הפער, אנחנו עדיין לא מציינים את תמונת הניצחון שלי באופן מלא, או את היעדים שלי בצורה מלאה. אנחנו קודם כל עובדים על הגישה. 3-4 פגישות הראשונות, אנחנו בודקים ממה הגישה שלי מורכבת, איפה האמונות השליליות שלי, איזה הרגלים בלתי משרתים יש לי, איזה מחסומים יש לי. יש אנשים שיש להם מחסומים בהתעסקות עם כסף, יש אנשים שהמחסום שלהם זה בשיח עם לקוחות, יש אנשים שלא יודעים לעשות גבייה. כל עסק ועסק יש לו, או כל בעל עסק יש לו את המחסומים ואת ההרגלים הבלתי משרתים שלו, אנחנו מזהים אותם. בהמשך אנחנו מגדירים יעד. יעד חייב להיות, כדי לייצר תוכנית עבודה, אנחנו מגדירים יעד שחייב להיות מורכב מזמן, פעולה וכמות. בלי שלושת המרכיבים האלה, אנחנו לא יכולים לעשות תוכנית עבודה. אני מזכיר לכם את הדוגמה שנתתי בתחילת השיחה שלנו, על אנשים שהיעד שלהם זה להיות בריא ועשיר. בריא ועשיר זה הליבי לא לעשות כלום. אי אפשר לעשות תוכנית עבודה, להיות בריא ועשיר. אתה צריך להגדיר כמה בריא וכמה עשיר, איך זה נראה, איך אתה יכול למדוד את זה, ואיך תדע שהגעת ליעד. למשל, עד תאריך 5 בפברואר, אני מוריד ממשקלי 14 קילוגרם, זה יעד שיש בו זמן, נקבתי בתאריך, יש פה פעולה, אני מוריד ממשקלי, ויש פה את הכמות, 14 קילוגרם, אוקיי? ברגע שיש לי יעד שמוגדר מזמן, פעולה וכמות, אני יכול לפרק לאחור לחבילות עבודה מתוזמנות. אם אני יודע לאן אני רוצה להגיע ב5 בפברואר, אני יכול לקבוע לי תחנות של 1 בינואר, של אמצע דצמבר וכו', כאילו איזה תחנות שאני רוצה. אני יכול להגדיר חבילות עבודה, חבילות עבודה יכולים להיות בהקשר של הורדת משקל, יכולים להיות בהיבטים של תזונה, יכולים להיות בהיבטים של פעילות גופנית, יכולים להיות בהיבטים של בדיקות דם שאני רוצה לעשות, או כל בדיקות גופניות אחרות וכו' וכו'. בהקשרים עסקיים, נניח שאני רוצה להגיע למחזור של, סתם אני זורק, של 100,000 שקל בחודש, עד תאריך מסוים. אני יכול להגדיר ממה מורכבים ה-100,000 שקל האלה. אני יכול לחלק את זה למוצרים, אני יכול לחלק את זה לאוכלוסיות, לקבוצת לקוחות, אני יכול לחלק את זה לסניפים שיש לי בעסק, וכו' וכו'. הפירוק לחבילות עבודה מאפשר לי לייצר
תוכנית עבודה. ועם תוכנית עבודה אפשר לצאת לדרך ואפשר להגדיר הגדרות עשייה מתוכננות. התנאי ההכרחי להצלחה, תזכרו שאת השינוי אנחנו לא יכולים לעשות לבד. אנחנו צריכים מסגרת תומכת ואנחנו צריכים בקרה. מסגרת תומכת יכול להיות מאמן, יכול להיות קבוצה, אנחנו עושים את זה בצורה מונחית ביחד, יכול להיות איזשהו שותף שאני הולך איתו, שיש לו ניסיון, שהוא יכול לשקף לי, שותף או חבר, שיכול לשקף לי, שיכול לתת לי, לשמש לי מראה, ולתת לי דגשים וביקורת על פעולות שאני עושה, פעולות שאני נוקט, ועל האופן שבו אני מתקדם בתוכנית שלי, ואפילו לעודד אותי במקומות שיהיה יותר קשה, במקומות שהם יותר משבריים. אפילו לוח יעדים, שדרך אגב אני מלמד אותו בתהליך האימון, ותכף אני אתן לכם את המורכבות של, זאת אומרת ממה הוא מורכב. לוח יעדים, או כפי שאני נוהג לקרוא לו, מסמך מעקב שבועי, דוח שבועי, הוא מכיל בכל שבוע, אני ממלא אותו בכל שבוע, הוא מכיל את הגדרות היעד שלי, את הערך המוביל שלי. הערך המוביל שלי זה אותו ערך שאני אומר לעצמי, שמסלק ממני את האמונות השליליות. ערך מוביל יכול להיות אני ראוי, יכול להיות אני אמיץ, יכול להיות אני תותח, יכול להיות כל ערך שמתאים לנו. אנחנו כמובן עובדים על זה ומגדירים ביחד בתהליך האימון, כל אחד את הערך המוביל שלו, וזה הערך שמוביל אותי, ככה אני אראה בסוף התהליך שאני אגיע להישגים שלי. אני מתחיל את הדרך שלי עם הערך המוביל, כי לשם אני רוצה להגיע. בכל שבוע אני מגדיר לעצמי הגדרות עשייה מתוזמנות. יש פעולות שאני צריך לעשות השבוע שקשורות בהשגת היעד שלי, ואני עושה אותה, ואני מגדיר אותם ב-day by day. ביום ראשון אני עושה טלפונים, ביום שני אני נפגש, ביום שלישי אני יושב עם עצמי ומקבל החלטות. אני מוקיר את עצמי על ההצלחות שהיו לי בשבוע החולף, חשוב מאין כמוהו. אין מתאמן שלי שלא מתחיל את הפגישה שלו איתי בסיפור על ההצלחות שלו. רבותיי, שאתם מודעים לדברים הטובים שקורים לכם במשך היום, אתם לומדים לחשוב בצורה חיובית, אתם מעלים את התדר האישי שלכם, ואתם מעלים את התדר של הסביבה שלכם. בן אדם שמחפש הצלחות בעצמו, בצורה שוטפת ויומיומית, הוא בן אדם חיובי, הוא בן אדם שיותר קל לו גם לעשות פעולות ולעשות שינויים. אז לכן חשוב סעיף ההוקרות בתהליך הדוח השבועי. תובנות, זה סעיף שהוא מאוד מאוד חשוב, כי בכל שבוע יש איזושהי תובנה שאנחנו מבינים מהתהליכים שעברנו בשבוע החולף, וחשוב לנו מאוד לתעד אותם. תובנות יכולות להיות תובנות שקשורות בהתנהגות מול לקוחות, תובנות שקשורות באיזשהו טריק שיווקי שעבד לנו והצלחנו להגיע איתו להישגים, תובנות לגבי התנהלות מול הרואה חשבון שלי, מול הבנק שלי, וכו' וכו'. כל תובנה שעולה לכם במהלך השבוע חשוב לרשום ולתעד אותה. וכמובן אנחנו שמים לנו דגשים לשבוע הבא. יש לנו תוכנית עבודה, יש דברים שתלויים בנו, יש דברים שלא תלויים בנו, חשוב שנדע איך אנחנו רוצים להתקדם, ומה הדינמיקה של ההתקדמות שלנו בתוכנית בשבוע הבא. שימו לב, יש לכם היום הזדמנות להתחיל את השינוי בעסק שלכם. ב-16 בדצמבר אני מתחיל סדנה של 8 מפגשים, שבה אני מעביר
מקסימום 15 בעלי עסקים, את תהליך האימון מההתחלה ועד הסוף. ועל מה אנחנו נעבוד? אנחנו נעבוד על הפערים שלנו בעסק, נזהה אותם, אנחנו נגלה לכל אחד את ההרגלים שלא משרתים אותו, נעבוד על התודעה שלנו, היות והסדנה מתרחשת ברעננה במרכז בריאות הוויה וחוויה, המקום עצמו מאפשר לנו לקבל תכנים שקשורים בתודעה, שקשורים בשימוש בחושים, שקשורים באינטואיציה שלנו בקבלת החלטות. אנחנו נתרגל משמעת עצמית על ידי זה שנשתמש הרבה באינטגריטי שלנו, נלמד להצהיר, להתכוון ולעשות, נלמד תקשורת בין אישית, כל אחד מאיתנו ומהלקוחות שלנו ומהספקים שלנו ומכל האנשים שאנחנו באים איתם בקשר, יש לו סגנון תקשורת שונה, וכדי למקסם את יכולת העברת המסרים, אנחנו לומדים כלים תקשורתיים שיאפשרו לנו לקחת אחריות על המסרים שאנחנו מעבירים לצד השני בצורה מיטבית ויעילה. אנחנו נלמד דרכים לקבל החלטות, איך מסתכלים על תהליכים וקבלת החלטות שמנטרלים רגש ומנטרלים מנטרלים את התפל מתוך העיקר. נעבוד כמובן על החוסן האישי שלנו, ובעיקר, בעיקר, בעיקר נייצר שינוי יציב בתוך העסק שלנו, לקראת תמונת הניצחון שלנו, ונקבל את כל הכלים שדרושים לנו בתוך העסק שלנו, כדי לזוז קדימה ולהגיע להישגים. איך זה עובד מבחינת המחיר? אז ככה, מחיר הסדנה שאמרתי הוא 8 מפגשים, אחת לשבועיים, החל מה-16 בדצמבר, מחיר הסדנה הוא 3,750 שקלים. לנרשמים היום עד חצות, אני כבר שם לכם בצ'אט שלנו, אני שם לכם קישור להרשמה, מי שירשם היום, שנייה אחת, מי שירשם היום יקבל 10% הנחה, עם אפשרות לפיצול לשלושה תשלומים, ובנוסף יקבל פגישת אבחון / פיצוח עם אקשן אייטמס לעסק שלך במשך 45 דקות. רגע, סליחה. כל המחירים שראיתם הם לא כוללים, זאת אומרת הם ללא מע"מ והם סופיים. שנייה אחת, אני רוצה לשים לכם את זה בצ'אט. עוד רגע. ביחד, סליחה רגע. אוקיי, תנו לי סימן רגע שקיבלתם את הקישור. כולם רואים אותו בצ'אט? אוקיי, מעולה, תודה. עדיין רואים את המצגת? שנייה, לי נעלמה.
אוקיי. אה, שאלות, אם יש לכם? חברים, שאלות למישהו אם יש? לגבי המצגת, לגבי הסדנה, כל עניין ודבר. מה אני ליאור, עושה? טוב. אמיר? כן, לא, אני אתה? לא שומע. מי? טוב, דבר אחי, אני אחר כך. תתחיל אתה. תתחיל אתה. אני באתי לשאול מה אני עושה אם אני מרגיש שאני גם ככה בעומס ושאין לי פניות ואנרגיה בשביל להשקיע עכשיו עוד, הרי הסדנה הזו דורשת אנרגיה והשקעה ושינוי. אמיר, נכון? נכון. אמיר, תקשיב. הדבר הראשון שאתה צריך לקבל זה את ההחלטה לעשות שינוי. אין ספק שכניסה לתהליך זה יציאה מאזור הנוחות, אבל האמונה שלך צריכה להיות שהיציאה הזאת מאזור הנוחות, יש לה סיכוי סביר, יותר מסביר להביא אותך למצב של פריצת דרך. ברור לך שאם אתה נשאר, כל עוד אתה נשאר בשגרה הזאת שלך, אתה תקוע. עכשיו, התחושה הזאת של אין לי זמן, זה בעצם מיומנות של יכולת לתעדף משימות. דברים שנראים לך עכשיו מאוד מאוד חשובים, אני מבטיח לך שאני ואתה נעשה שיחה, אז יהיה לך עוד נקודת מבט, גם על סדר עדיפויות שלך וגם על האופן שבו אתה מנהל את הזמן שלך. וסביר מאוד להניח שאנחנו נמצא את הדרך לייצר לך את היכולת לעשות את השינוי הזה, אוקיי? כל שינוי וכל פריצת דרך חייב לעבור דרך יציאה מאזור הנוחות. ולכן המגבלה הזאת שאתה מרגיש היא חלק מהגישה הנוכחית שלך שתוקעת אותך, אוקיי? תודה. אני מזמין אותך ליצור איתי קשר בפרטי ולעשות את השיחה הזאת. ליאור, כן, עוד שאלות, כן, ערב טוב קודם כל. תודה רבה על ערב טוב. כל הדברים שאמרת. אני בעל עסק של בטיחות ונגישות. השאלה שלי היא כזאת, יותר התהייה שלי. זאת אומרת, יש תותלת בעסק, עליות וירידות בהכנסות, במצב כזה שבעצם, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים, משום הזמן, בצורה כזאת שאני מחפש את נקודת נקרא לה הפיק, שבה אני לא בכובע של מנהל וגם של עובד מקצועי. נקודת הפיק היא פונקציה של דבר ראשון, התזרים. אוקיי? השאלה היא בעצם לפי מאפייני העסק, לפי התזרים הממוצע, איך מזהים את הנקודה הזאת? אני בעברי הייתי מורה למתמטיקה, אוקיי? הכל אצלי בצורה מאוד חדה, וכשיצאתי לעצמאות זה בעצם להתחבר עם דברים של הרבה, לא רק 0-1, אלא אמונה, התקדמות, למידה, מטעויות וכו' וכו'. אבל השורש זה בעצם נומרי. איך אתה יכול בעצם לאפיין, אילו פרמטרים אתה משתמש כדי לאפיין עסק שבו אתה אומר, בנקודה הזאת אתה חושב שכן אפשר לגייס עובד, מתוך נקודת מוצא שאני לא משאיר לו את הכל, כמובן בפרויקטים מורכבים, אני עדיין מתפעל את העסק וגם עובד. גם מקצועית, לא רק מנהל, זאת הכוונה. מה שמך? יזהר. יזהר, יש פה רק את היוד, אז לא ידעתי את השם הפרטי. אוקיי. תקשיב יזהר, השאלה שלך היא לא רק שהיא ארוכה, היא גם מורכבת, אוקיי? אני חושב שבשיחה איתך נוכל במספר שאלות להגיע רגע לנקודת אני קורא לזה נקודת הכאב במרכאות של העסק שלך. אני לא יודע אם בשיחה אחת אנחנו נמצא את נקודת הפיק, זאת אומרת אין פה 1 או 0, אוקיי? זה לא,
זה לא נוסחה מתמטית, גם אני בעברי הייתי מורה למתמטיקה ואני יודע פחות או יותר מה אתה מחפש, זה לא בשיחה אחת, אבל אנחנו כן נוכל ביחד לזהות את הפרמטרים שמשפיעים על הפונקציה הזאת, על הפונקציית הצלחה הזאת. אני לא יודע להגיד לך מראש מה רמת הדיוק או רמת הסיכון, אבל אני חושב ששוב, בשיחה בינינו אנחנו נוכל רגע לדייק את הבעיה או לדייק את היעד שאנחנו רוצים להגיע אליו, או לדייק את ההחלטה ולקבוע את הפרמטרים. אני מבין ומזדהה עם הקושי שלך לנתח את הבעיה הזאת שאתה נמצא בתוך העסק. כשאתה מסתכל מבפנים, קשה מאוד לראות את כל הפרמטרים. כשאתה מסתכל, כשאתה מביא מישהו מבחוץ, שמשמש לך מראה ושואל את השאלות הנכונות, הרבה יותר קל לשנינו ביחד להגיע לפונקציה הזאת, ואני גם אותך מזמין לייצר איתי קשר ולקבוע לנו פגישה. לא מחייבת דרך אגב. לא מחייבת? לא מחייבת. מה הכוונה? כשאנחנו נפגשים, אנחנו מדברים על העסק שלך, וזה לא מחייב אותך. הבנתי. תודה רבה, ליאור. תודה. בכיף. עוד שאלות, חברים? לגבי ההרצאה, לגבי פרטים על הסדנה. אמרת שיש מצגת, איפה היא? לא ראיתי. איפה המצגת? אמרת יש מצגת? העברת מצגת כרגע? או אני משהו? העברתי במשך בשעה ו5 דקות האחרונים המצגת מצגת. הזאת אוקיי, מה שהעברת עכשיו, כן, אוקיי. כן. אוקיי, תודה רבה, ליאור. חברים, תודה רבה לכם, לכל מי שהגיע. אני מזמין אתכם שוב להצטרף לסדנה, מזמין אתכם ליצור איתי קשר. אם יש לכם עוד שאלות או תהיות או דברים ספציפיים שאתם רוצים לשאול, אני אשמח לעזור. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה. תודה. לילה טוב. תודה רבה לך.